טוב, תקשיבו. נמאס לי מהמצב הזה של שניכם. איזה מצב? מה מדובר? אני מבקשת שתגידו עכשיו אחד לשנייה איך אתם באמת מרגישים, כי נמאס לי. הכל אני צריכה לעשות? אמא, תקשיבי ותקשיבי לי טוב. יש סיכוי שאיציק עובר ללוס אנג'לס. איך את מרגישה עם זה? חיים של ברבור, את יודעת. אמא! אני לא יודעת, נו. אולי זה יהיה לי קצת קשה. יופי, אבלין. אוהבים אותך, אבלין. עכשיו איציק, איך אתה מרגיש עם זה שאתה תהיה רחוק מאבלין? הלב שלי יפסיק לפעום. אבל רק לרגע, ואולי זה דווקא טוב בשביל העשירים. איציק! אבא! תכלס, יהיה לי קשה מאוד. יופי, יופי. למה? כי יש לי רגשות עזים ותשוקה לאימא שלך, ואני לא יכול בלעדיה. באימא? אני כבר 30, אני כבר 20 שנה מרגיש בן 16 לידך, אבלין, לא עובר לי. אשכרה, איציק. ואתה עדיין עושה לי פרפרים. יופי, יופי. אז אני נשאר, לא מעניין אותי. אני אשתתף בתוכנית של דודו שרווית, האוכל נבלות הזה שהתלקח ספונטנית. אמן. אבל אתה שונא אותו, איציק. אבל אני חולה עלייך, אבלין. מדהים, לא חשבתי שזה יהיה כזה... את החיים שלי. את הכי יפה בעולם, אבלין. שרוף עלייך. אני שרופה עליך. אין לי פחד, מה?